מה המצב חברים? פודקאסט וירטואל הום סלינג ישראל. אנחנו מארחים היום את יונתן עוז. יונתן, תודה, תודה, תודה שבאת, תודה שאתה הסכמת להשתתף בפודקאסט שלנו. חברים, מי שעדיין לא מכיר את הפודקאסט שלנו, תיכנסו אלינו לקבוצה, קבוצת פייסבוק שלנו, וירטואל הום סלינג ישראל, שם אתם הולכים לפגוש אותנו, שחקנים פעילים, תיכנסו. אז יונתן, תודה שבאת. טוב לראות אותך. טוב לראות גם אותך, טוב לראות גם אותך. אני קצת חלוד, הפתיחה שלי קצת חלודה בפודקאסט, אבל כי לא עשיתי אותו, זה סימן שלא עשיתי את הפודקאסט הזה הרבה זמן. אז מעכשיו אנחנו חוזרים לעניינים, והפודקאסטים ייצאו בצורה שבית קבענו אליה פעם בחודש. אנחנו נארח אנשים כמו יונתן, שחקנים פעילים, ככה לחשוף את ההול סיילינג ולחשוף את הסיפורים של אנשים, סיפורי השראה מבחינתי. אז יונתן בן 24 מתל אביב, שכרגע עבר למקסיקו. כן, כן. אז אתה עכשיו, אתה מדבר אלינו, as we speak, אתה מדבר אלינו ממקסיקו, ואתה תספר לנו תכף את כל הסיפור שלך ואיך התגלגלת למקסיקו. אז יונתן, בואו נתחיל ככה מההתחלה קצת, נלך קצת אחורה. נדלן, כאילו איך בכלל נכנסת לנדלן? אתה יודע, אתה 24, צעיר, רענן, נדלן בכללי, ומי נדלן, כאילו, איך להזזל הגעת לפאקינג הול סיילינג? ספר לנו. האמת שממש במקרה, זה לא היה מתוכנן בכלל. אני אתחיל באמת מהצבא עוד. הייתי מפקד בצבא, בקרבי, בכפיר, וכשהשתחררתי הייתי בין עבודות כזה בארץ. הייתי ברמן, לא כזה מצאתי את עצמי. והחלטתי שאני רוצה קצת לצאת מהאזור הנוחות שלי, רוצה קצת להחליף סביבה, רוצה להחליף את השגרה שלי. הייתי חייב לעשות איזה משהו שונה. וקיבלתי הצעה לעבוד בעגלות בפנמה, במרכז אמריקה. וככה עשיתי, פשוט קפצתי על זה, אמרתי זה נשמע מעניין. ארץ אחרת, שפה חדשה, בוא נזרום על זה. אוקיי. ואז טסתי, פשוט לקחתי את הרגליים שלי, טסתי לפנמה. עבדתי שם בעולם העגלות, הייתי אחרי חצי שנה כבר ניהלתי חנות והיה לי שתי קיוסקים, ואז בעצם כמו שכולם קיבלו את זה, פתאום באה הקורונה משום מקום, אחרי שנה בעבודה מאוד מאוד רציפה בעגלות ומאוד קשוחה, פתאום הגיעה הקורונה, נטרפו הקלפים. מה זה? נטרפו הקלפים. כן, אחי, כאילו, לא ידעתי מה קורה, לא הבנתי מה קורה, חשבתי שזה גם לא יגיע אלינו. הייתי מאוד מאוד שנה, ופתאום הכל נסגר. הייתי בארץ זרה, הכל נסגר, קניונים נסגרו, הכל פשוט סגור, שדה תעופה נסגר, אני לא יכול לצאת בכלל מפנמה, כאילו, אני באמת תקוע. ואז הייתי באמת בבית, עם שתי שותפים שלי, הייתי פשוט לבד בבית, לא ידעתי מה לעשות עם עצמי, לא ידעתי איך ממשיכים מכאן, אין לי הכנסה. בבית חזרת לארץ או בבית בפנמה? לא, שם בפנמה, כי היה לי בית בפנמה, ופשוט לא ידעתי מה לעשות עם עצמי, הייתי תקוע לגמרי, כאילו, לא היה לי אופציה לעבוד, פשוט תקוע בבית, לא היה לי אופציה לחזור גם לארץ, ולא ידעתי פשוט מה לעשות. איכשהו נתקעתי באיזו הרצאה, במקרה באמת, איזו הרצאה של הכנסות פסיביות, מדע ההתעשרות, ובאמת כל העניין הזה של השקעות, וזה תחום שבכלל לא הכרתי, לא קשור לתחום הזה, לא חשבתי בחיים פיננסי, לא, באמת, בחיים לא שמעתי איזה פודקאסט. הדבר היחידי שהיה אולי קרוב לזה, זה קראתי אבא של רבני, וגם את זה הפסקתי באמצע. ואז אחרי ההרצאה הזאת, הוא הציע בעצם להיכנס לאיזה קורס, ואמרתי, יאללה, בסדר, בוא נעשה את זה. כאילו, זה תחום מפור אצלי, אני לא... קורס בכללי, כאילו, השקעות פסיביות? כן. זאת אומרת, כרגע לא נדלן, המילה נדלן עוד לא בכלל עלתה. עלתה שם, היה שם איזה פינה של נדלן בארצות הברית, אבל זה ממש כזה, בבריפלי כזה, כאילו, היה ממש... אוקיי. לא, זה לא היה יותר מדי עמוק. והוא כן הזכיר את נדלן ארצות הברית, אז כאילו, אז נפתח לי המחשבה, התחלתי לקרוא ספרים, בחיים לא קראתי ספרים, התחלתי להזין לפודקאסטים, קצת התחלתי יותר להתעניין במדעי ההתעשרות ואיך באמת העשיר נהיה עשיר וכל העניין הזה, ואז הגעתי לנדלן איכשהו, כאילו הציג את הפינה הזאת בנדלן ארצות הברית, ופתאום הבנתי שזה,
שזה מאוד אפשרי, ואפשר באמת לעשות את זה, ועוד מרחוק. אז קבעתי מטרה, ממש חשבתי עם עצמי, התחלתי לקבוע מטרות, ועשיתי רוורס אינג'יניר למטרה שלי, ואמרתי, אוקיי, איך אני מגיע לזה? מה אני עושה, מה הצעדים שאני עושה בשביל להגיע למטרה הסופית הזאת? שתף אותנו קצת, עוד פעם, אני מניח שהמטרות שלך השתנו בערך 70 פעם, מאז שהחלטת את המטרה הראשונה, אבל סתם, כאילו, מה הייתה המטרה שלך אז? מה היה הוויז'ן שלך? כאילו, שהחלטת, אוקיי, זה מה שאני רוצה להשיג. אז חשבתי על היום המושלם, בעצם, ככה עושים, כאילו, אני חשבתי על היום המושלם שלי, איך אני רוצה שהחיים שלי יראו בגיל 30 בחרתי. ואמרתי שזה הגיל שאני רוצה באמת, בוא נגיד, לצאת לפנסיה, בוא נגיד ככה, אבל זה לא באמת. רציתי באמת בגיל 30 להגיע למקום יציב, להתחיל להקים משפחה, ראיתי את אחותי מקימה משפחה ועם מלא מלא קשיים, מלא קשיים כלכליים, אמרתי אני רוצה להקים משפחה ולהיות רגוע ואני רוצה לגור בארץ ברוגע ושלא כל הזמן להיות לחוץ על כסף, לא באתי ממקום, לא באתי מאיזה בית עשיר או משהו, לא חסר כלום ברוך השם, אבל כאילו כן כן, כאילו, אף פעם לא היה לי את העושר הזה, או אפילו לא הייתי קרוב לזה, לא חשבתי בכלל שאני יכול להגיע לזה. וכן, רציתי להגיע בגיל 30 לאיזה סכום מסוים. מה הסכום? תגיד לנו, מה היה הסכום? שאנשים שומעים, אני רוצה שאנשים שומעים את הסיפור שלנו. תראה, אנשים שומעים אותנו עכשיו, חלק מהאנשים הם אולי במקום שאתה היית פה לפני כמה שנים. כן. אז סתם, כאילו מה היה, אני מבין ממך שאל לך כזה איזה ויז'ן גדול שאמרת בונה, אני רוצה בגיל 30 לצאת לפאקינג פנסיה, כאילו זהו, אני רוצה להיות בסודר, אני רוצה שהכל יהיה אצלי, היו דברים יותר נקודתיים, אמרת אני רוצה מיליון דולר, אני רוצה 500, אני רוצה בית, אני רוצה, מה זה היה? כן, אז הסכום שרציתי להכניס פסיבי זה, בגיל 30 רציתי להגיע ל$100,000 הכנסה פסיבית, ובחרתי להיות בשווי של $28 מיליון. זה המטרה האליט שלי, אבל אני יודע שאני הולך להשיג את זה בוודאות. לקחתי את זה אחורה ואמרתי כאילו, איך אני בעצם משיג את הסכום העתק הזה, שבאמת לא יודע איך הגעתי לזה אפילו. ואמרתי, טוב, יש לי פה אופציה להיכנס לתחום מאוד מעניין, שאם אני מתמיד ואני עושה את הדברים נכון, אני אגיע לזה, בוודאות, אין פה שום ספק. ואז מה היה השלב הבא? היה לך ויז'ן, היה לך יעדים, הבנת מה אתה רוצה להשיג? כן. איך מתחילים? מה עושים? כאילו, מה עשית? לקחת קורס, למדת לבד, מה, תספר לנו. מה הביא אותך? כן, אז התחלתי להתעניין בכל המה זה של הנדל"ן, ואמרתי, טוב, אני רץ על זה, כאילו, אין פה ימין וספור, כאילו, אני עושה את זה, לא משנה מה. רץ על זה בכל הכוח, ואמרתי, טוב, אני לוקח את הקורס הכי טוב. הלכתי לפרויקט X של רוברט שמין, והתחלתי ללמוד באמת את הבסיס לנדל"ן בארצות הברית. אתה עוד בפנמה, או שאתה חזרתם לארץ, אתה עוד בפנמה. אז עשיתי את הקורס הזה של הכסף וכל הדברים האלה בפנמה, ואז חזרתי לארץ, החלטתי לקחת את זה צעד קדימה, ואחרי חצי שנה שהייתי תקוע בפנמה, לקחתי את זה צעד קדימה, והכנסתי לקורס הזה של רוברט שמין. מדהים. ושם באמת התחברתי קבוצה מאוד טובה, הייתי בתוך קהילה, הבנתי שבאמת זה אפשרי ואפשר לעשות את זה מרחוק, למדתי את זה מאוד מאוד טוב, הייתי מחלק את היום שלי לחצי, לימודים, פודקאסטים, ספרים, קצת בק אופיס, ואז חצי יום שמתחיל הבוקר בארצות הברית, היינו פשוט, מתחיל, כאילו הייתי פשוט מתחיל להציע הצעות, להתקשר לסוכנים, מתווכים, ובעצם האסטרטגיה הראשונה שלי הייתה בעצם שאני רוצה לעשות עסק של פליפים, ואז אחרי חצי שנה סיזיפית של עבודה כל יום, באמת כל יום להציע הצעות דרך מתווכים, כי זה באמת מה שלמדתי, לא הכרתי. שיחקת במשחק של כולם, שיחקת במגרש של כולם. כמו כולם אחי, באמת חצי שנה סיזיפי, לא חשבתי על אם זה עובד, לא עובד, אמרתי אני רץ על זה, ויהיה תוצאות בוודאות. אחרי חצי שנה, אחרי שיצאנו מלא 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 הצעות, הגעתי בסופו של דבר פעם שנייה אחרי חצי שנה שירדתי בכלל על חוזה, אוקיי? ירדנו על חוזה, זה היה אחרי חצי שנה של עבודה, וזה היה חוזה דרך המרקט, אוקיי? זה לא היה אוף מרקט. אוקיי, מדהים.
הורדנו אותו מ-130 אלף דולר, הורדנו אותו ל-50 אלף דולר, ופשוט לקחנו את העסקה הזאת, ראינו מה קורה עם המספרים, ואמרנו, טוב, אני בתור פרויקט ראשון, היה שם שיפוץ מאוד גדול, אני בתור פרויקט ראשון לא רוצה לקחת את הסיכון הזה, אני מעדיף בעצם לבחור אסטרטגיה שונה. ותמיד הכרתי את ה-all-selling, לא באמת הבנתי איך עושים את זה, אבל ידעתי שזה אפשרי להעביר את החוזה. מפה לשם התחברתי על איזה קונה, אמרתי לו, תקשיב, אתה רוצה, מעניין לך העסקה הזאת, זה באזור מאוד טוב וזה. והוא אמר לי, כן, מאוד, אני אשמח ללכת לייף מבט. הלך, ראה את הנכס, על הפגישה הראשונה כבר מכרנו אותו. וזה היה בעצם הדיל הראשון של ה-Proof of Concept שעשיתי דרך המרקט. שמכרתם אותו, זאת אומרת, מכרתם, לא מכרתם את הנכס, מכרתם את החוזה. מכרנו את החוזה, לא מכרנו את הנכס. עשיתם אולסל. כן, אולסל. אולסל דרך המרקט. אנשים גם לא יודעים שזה אפשרי. אבל כן, עשינו את זה דרך המרקט, עשינו אסיינמנט דרך המרקט. ואז בעצם עצרתי שנייה וחשבתי שנייה, מה אני עושה? פליפים זה לא כזה רלוונטי, אני גם אין לי ויזה, לעשות את זה מרחוק, בלי כאילו עם קבלנים, ולקחת כל הסיכון הזה, פחות היה בשבילי. ואמרתי, טוב, יש פה עסק שאני יכול בעצם להרים, בוא נתחיל ללמוד את האוף מרקט. ואז בעצם אמרתי לעצמי, גם ככה אני צריך הרבה עסקאות, אני צריך איזשהו סטרים של לידים, כי במרקט באמת מאוד קשה לעשות ווליום מאוד גבוה, אם אתה עכשיו דרך הולסלרים ודרך מתווכים, התחרות מאוד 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 רחבה ומאוד קשה להשיג עסקה, והנה הוכחה שאחרי חצי שנה רק השגתי עסקה, אז רציתי להרחיב את זה וידעתי שככה או ככה אני צריך לעשות את זה את האוף מרקט. פניתי לדניאל ניסים, היקר, שראיתי שאול אותו דניאל, שאתה שומע אותנו, אוהבים אותך. מלך, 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 ובאמת הוא עשה לי ושותף שלי עושה איזה 7 שיעורים מאוד בסיסיים בהולסלינג ואוף מרקט. נתן לנו הוראות מאוד ברורות, לא שאלנו יותר מדי שאלות, פשוט רצנו על ההוראות שלו, אמרנו, אוקיי, בוא נעשה ככה וככה וככה, ואנחנו ממשיכים עם זה עד שזה מצליח. אין פה שום ספק, זה יצליח, פשוט צריך להתמיד. ולקח לנו 9 חודשים, אוקיי? עשינו במשך 9 חודשים קולד קולים, בין 4 ל-5 שעות ביום. עשיתם קולד קולים בעצמכם? בעצמנו 9 חודשים, עד שהצלחנו לעשות עסקה ועד שהצלחנו להכניס כסף. אז עשינו 9 חודשים. איזה נחישות, איזה התמדה. כן, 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 היינו מאוד נחושים, ידענו שאנחנו צריכים לעשות את זה בעצמנו קודם כל, להבין באמת את העסק, לראות מה קורה שם, ואז נתחיל בעצם להשיג את העובדים. כי היה הרבה אנשים מהצד, מה אתה עושה קולד קולינג, אתה יכול להשיג, חבל על הזמן שלך, אבל באמת בחרתי כאילו, שנייה, תן לי שנייה להכניס את הכסף, ואז אני אתחיל להשיג עובדים. אין דרך אחת. כן, אז באמת 9 חודשים רצתי על זה, הייתי רק בקולד קולינג, היה מאוד מאוד קשה, באמת זה היה חוויה שלימדה אותי הרבה, חוויה מאוד מאוד מאתגרת. נדבר על זה בהמשך, שתף אותנו קצת. כן, ואז באמת אחרי 9 חודשים התחיל להיכנס רצף של עסקאות, אחרי סגירה עסקה ועוד עסקה ועוד עסקה ועוד עסקה ועוד עסקה ועוד עסקה ועוד עסקה, ובום פתאום זה התפוצץ, אוקיי, אחרי 9 חודשים של עבודה סיזיפית שלא ראיתי דולר, אוקיי, רק השקעתי ובאמת לא ראיתי דולר. ואז בעצם נכנס כל הכסף הזה, אני, סיפור מטורף האמת, אני במקרה, הייתי צריך לטוס לקוסטה ריקה לאיזה משהו, והייתי בכנס של פרויקט X, ראיתי את רוברט שמין, הוא אמר לי, בסוף הכנס באמת התחלתי לדבר איתו, ודיברתי איתו גם בספרדית, הוא גר בקולומביה, אז התחברנו, והוא אמר לי, תקשיב, כאילו אם אתה הולך לקוסטה ריקה, תעבור אצלי במדיג'ין בקולומביה, ותבוא אליי לבלות איתי איזה שבוע. ביליתי איתו איזה שבוע, ישר אחרי יומיים טסתי לקולומביה, לא חשבתי בכלל, הלכתי, טסתי אליו, סוף סוף יש לי את ההזדמנות להיות בחברה של מישהו כזה. הייתי שבוע איתו, קמתי איתו בבוקר, עשיתי איתו הכל, ואז שסיימתי את השבוע הזה בעצם טסתי לקוסטה ריקה, וזה היה בעצם החודש הגדול שהכנסנו, זה היה החודש הכי חזק שלנו בעסק, שהכנסנו כמות יפה של כסף, ואז בעצם אמרתי, טוב, בוא נראה איך ממשיכים מכאן. אני לא רוצה להמשיך לעשות קולד קולינג. בוא ניקח את הכסף הזה ונתחיל להשקיע ונתחיל באמת לעשות סקיילינג ונתחיל להשקיע את זה בעובדים.
במקרה, הכרתי איזו בחורה בקוסטה ריקה שעבדה באמזון, דיברה אנגלית, היה לה הרבה ניסיון, ובאמת היה לי את הספק הזה אם לקחת חברה שעושה הכל בשבילי, או באמת להעסיק ישירות. דיברתי על זה עם חיים אמן באותו זמן, והוא אמר לי, תקשיב, כדאי לך להעסיק ישירות. ואז בעצם הצעתי להצעת עבודה, היא אמרה לי שיכולה לעבוד רק פארט-טיים, לאט לאט היא עבדה אצלי פארט-טיים בתור קולד-קולרית, ונתתי לה תנאים יותר טובים, היא עזבה את אמזון, באה אליי בפול-טיים, ולאט לאט התחילה להביא עוד אנשים, וחבר הביא חבר, הביא חבר, הביא חבר. היום כמעט יש לנו 10 עובדים בקוסטה ריקה, וזה הולך וגדל. וזהו, אני אחרי קוסטה ריקה חזרתי לארץ, אחרי חודשיים עוד פעם רציתי לטוס לחול, רציתי לעבור לגור בחול קצת, טסתי לפרו, אחרי זה איכשהו הגעתי לפה למקסיקו, אני גר בקוזומל, זה אי בקריבים, במקסיקו, וכרגע אני מנהל את הכל מרחוק, מנהל את העובדים שלי מרחוק, את העסק שלי מרחוק. לפני חודש הייתי אצל העובדים שלי בקוסטה ריקה, ביקרתי אותם, עשינו ערב צוות, היה ממש מעניין וממש כיף לראות את כולם. וזהו, הנה אני פה איתך, מדבר על נדל"ן עם עסק. כרגע אנחנו פועלים בשלושה לוקיישנים, וזהו, אנחנו רוצים לגדול כמה שיותר. איזה סיפור! כן, כן. מי, עוד פעם, וניגן, אני אכנס קצת יותר לסיפור בפרטים, אבל מי בעצם מקום של החלטה, ויז'ן, חזון, איפה אתה רוצה להיות, לידי לקיחת צעדים, בסדר? לקחת את הקורס, משם נכנסת, החלטת, הייתה לך עשייה, 9 חודשים, פאקינג 9 חודשים, ישבת, עשית קול קולינג. כן, כל יום. כל יום. אחרי 9 חודשים, התחיל להיכנס כסף, proof of concept, הבנת מה קורה, החלטת שאתה הולך לעשות סקייל, fast forward, כמו שאמרת היום, אתה היום עם צוות של 10 אנשים, 10 קולרים. חלק קולרים, חלק... תספר לנו מה הצוות שלך היום. יש לך 10 עובדים, מה הצוות, איך הוא בנוי? אז יש לי קולרים, יש לי פולו-אפר. כמה קולרים אתה מחזיק היום? אתם מחזיקים היום? אנחנו מחזיקים כיום כ6 קולד קולרים. אוקיי. שתי פולו-אפרים, ולי אישית יש עוזרת אישית, שמנהלת לי את הכל, גם מנהלת לי את הצוות וגם מנהלת אותי. טקסטים אתם עושים? אתם עושים טקסטים? כן, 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 עושים טקסטים, יש לנו גם סמסר, זה בעצם הסטרקצ'ר של כל העובדים, ואנחנו מחפשים להגדיל, ומחפשים לעשות דליגיטית לעוד לא תפקידים בעסק, ובאמת המטרה זה לפרק כל תפקיד קטן, להציל את זה על מישהו, ולגרום באמת, באמת ליצור מערכת משומנת של צוות איכותי, ושהוא יודע בעצם מה לעשות, ושהכל קורה... זה ראייה לאחור, לוקח קצת לאחור על הדרך שלך, בסדר? לקחת 9 חודשים, עשית קול קולים. אוקיי, אז כמה שאלות, בסדר? כי אני מנחש, אתה יודע, אנשים שומעים אותנו, וחלקם כבר בתוך עשייה, וחלקם קצת בהתחלה של העשייה, וחלקם לא יודעים להיכנס, כן להיכנס, איך להיכנס וכו'. אז אני לוקח אותך שנייה להתחלה. כולם יכולים לעשות קול קולים? כולם יכולים לשבת 9 חודשים ולעשות פאקינג קול קולים כל יום? כולם צריכים לעשות את זה, לדעתך? לא. אני חושב שזה מאוד תלוי במצב שלך בחיים, אם יש לך משפחה, ילדים, לא חושב שיהיה זמן לעשות 4 שעות ביום cold calling, לחלק זה לא מתאים, אבל אני כן חושב שחשוב לפחות לתת את החודש, חודשיים, לעשות לפחות שעה, שעתיים ביום, להבין באמת מה זה, כי אם אתה רוצה בעצם להשיג ישירות, אפילו גם עם חברה, זה לא משנה, ברגע שאתה רוצה לקחת קולד קולר, ואתה רוצה לתת לו איזושהי ביקורת או איזושהי פידבק, אתה לא יכול לעשות את זה אם אתה לא מבין מה קורה שם. והתשעה חודשים האלה היו מאוד מאוד קשים, אבל היום יש לי את היכולת להכשיר קולד קולר ברמה גבוהה, אני בעצמי, ואחרי חודש הוא כבר מכונה שמייצרת לידים. בלי יותר מדי, אתה יודע, כאילו, באמת, הם קולרים איכותיים שמקבלים הכשרה מאוד איכותית, ואנחנו יודעים בדיוק איך להתנהל עם כל מצב, ועם כל התנגדות, אין דבר שאנחנו לא יודעים על קולד קולינג, באמת. כי היית שם, היית שם. היינו שם, עשינו את זה, והתמודדנו עם הכל. אז באמת... מה עם שפה? אתה יודע, שפה. רואים אותנו עכשיו אנשים, אומרים, בוא נה, העברית שלי, האנגלית שלי, אני... מה, אני...
הם יכולים לעלות לטלפון לעשות קול קולי? לעלות בכל מקרה? לשקול במצב כזה אולי, מה הטייק שלך על זה? קודם כל אני חושב שצריך איזושהי אנגלית בסיסית בשביל להתנהל בעסק הזה, בלי שפה מאוד מאוד קשה, לא מכיר אנשים שאין להם אנגלית בכלל, וגם אם זה, גם אם אתה קצת מגמגם בטלפון, אני חושב שכן עדיין כדאי להשקיע את השעה הזאת ביום שנייה להבין מה קורה שם. אם אתה עכשיו מתחיל קולד קולינג עם עובדת, ואתה שומע שיחה שלה ואתה לא יודע בכלל מה אתה שומע, אתה לא יודע בכלל מה, איפה היא טועה, איפה אתה יכול לשפר אותה, פה זה בעיה. אז כן, גם קודם כל להשתפר באנגלית קצת, חייב איכשהו לדבר איזשהו אנגלית בסיסית, וגם אם אתה מקרטע וגם אם אתה מגמגם בטלפון, הכל בסדר, כאילו תהיה איתם עמיתים המוכרים, לא חושב שתהיה עם זה בעיה. אני גם, כאילו יש לי אנגלית טובה, אבל עוד פעם, בהתחלה זה גם, הייתי קצת מגמגם, הייתי קצת בלחץ, לא באמת יודעת מה אני עושה, אבל כן חשוב לעשות את המינימום הזה, לפחות בקוד קולי. כן, אני בדעה עוד פעם, זה עניין של דעה. כן, אני בדעה עוד פעם, לבוא ולקבל את הפלייבר הזה, אתה יודע, באמת לעשות שעה שאת, מבחינתי עוד פעם, אתה יודע, אפשר לעשות זה 4, 5, 6, 7 חודשים וכולי, ולהבין, ומה כן. שנקרא to master it, באמת, זה להיות מה שנקרא באמת, לשלוט על זה ברמת הנואנסים הקטנים, או לאנשים שהזמן שלהם מוגבל, כמו שאמרת, באמת למישהו עכשיו, אתה יודע, 3, 4 שעות ביום, שזה כל מה שיש לו להשקיע על העסק, באמת לקחת את אותם שעות ולטעל ולנתב אותם למה שאנחנו קוראים להם money making activities, זאת אומרת לשיחות שהן יותר משמעותיות לצורך העניין עם סלרס ולתת הצעות עם הזמן שלהם מוגבל ואת העשייה שהיא עוד פעם, שהיא הרבה יותר סיזיפית, הרבה יותר קשה, תראה זה גם יכול לשבור מישהו, יונתן, נכון? זאת אומרת מישהו, אתה יודע, מישהו נכנס עכשיו חדש למשחק ואומר יאללה אני אעלה לקול קולינג, והוא לא יודע בדיוק מה הוא עושה, והאנגלית שלו לא חדה, ואתה יודע מה זה קול קולינג, אתה יודע שאתה צריך את הפיץ' החזק, ואתה צריך להיכנס לשיחה, ואתה צריך, אתה יודע, בן אדם גם יכול, באיזשהו מובנים זה יכול לזרוק בן אדם לפעמים, לא? כאילו, כן. זה תלוי, כמו שאתה אומר, זה תלוי. כן, זה מאוד תלוי, אבל אתה ממליץ, אם זה אפשר, to go for it, כאילו לבוא ולעשות כן, זה בעצמך כן, וכמה כן. שיותר. כן, כי אני רואה את זה עכשיו, אתה מבין, אני באמת, כאילו, אני דיברתי עם כמה אנשים שישר שחו כל ערב, והם כן מתקשים בהרבה דברים שלי אישית מאוד מאוד קל. אתה מבין, אז כאילו, אני לא אומר ללכת לעשות 9 חודשים קולד קולינג, ממש לא, אבל לפחות להבין את זה. ללכלך את הידיים. כן, לפחות להבין מה קורה שם. כי זה שונה שאתה שומע איזה סרטון ביוטיוב, וזה שונה באמת שאתה באמת לוקח את הטלפון ומחייג או פשוט משתמש בדיילר שלך, זה באמת שונה. ואני יכול להגיד לך שזה לי אישית הועיל ברמה כאילו עצומה. היכולת שלנו כרגע כחברה להכשיר קולד קולר זה יכולת מטורפת, כאילו אנחנו באמת אחרי חודש הכל פס ייצור. מה זה? זה פס ייצור. פס ייצור, אתה מכניס בן אדם, אתה יודע איזה טרנינג להעביר אותו ממש, מה צריך, מה יהיה. בוא נדבר על זה רגע. מהניסיון שלך, וזה מה שאתם עושים, קול קולינג, ואתם ברמה הזאת. מה לדעתך, אם היום מישהו שומע אותנו ורוצה ללכת ולזכור את הקולר הראשון שלו? סתם, תן פה איזה כמה נגטים מהראייה שלך. מה בן אדם צריך לחפש בקולר? מה הם הבייסיקס, הפונדמנטלס? קודם כל, אתה צריך שאלה קודם כל אנגלית טובה. יש לי קולר שנגיד שיש לו קצת מפתע, הוא עדיין קולר פצצה. אז כן, צריך להיות להם אנגלית טובה. גם אם יש להם טיפה מפתע, זה לא כזה נורא. אבל כן, קולר טוב, עדיף לדעתי עדיף ממרכז אמריקה, דרום אמריקה. אני פחות התעסקתי עם פיליפינים. אני מחפש את סוגרו. כן. כן, אז חשוב לי באמת שקודם כל הוא יהיה dedicated, הוא רוצה לעבוד, הוא רוצה ללמוד. אני אישית יש לי קולרים כאילו שגם אין להם עכשיו ניסיון במחירות או customer service, הם פשוט אנשים שבאו עם אנגלית, ואנחנו בעצם התמנו בהם את כל הסקילס ובאמת לימנו אותם הכל. אז כן, פשוט צריך, הוא צריך לבוא עם ראש פתוח, עם רצון ללמוד, אוקיי? ואנגלית טובה. אז זה מה שאני אישי מחפש בקולרים שלי. אוקיי, fair enough. ותשעה חודשים לא סגרת דיל. תשעה חודשים.
אנחנו יודעים את זה גם, אנחנו יודעים שבעסק הזה, זה עסק שלוקח זמן. 9 חודשים זה, זה, זה הרבה זמן. מה החזיק אותך? מה החזיק אותך ב... מה הם המקומות האלה שהחזיקו אותך בכלל להגיע לזה? תשמע, הרבה מאוד אנשים, בוא נגיד ככה, רוב האנשים, אחרי 3, 4, 5, 6 חודשים של עבודה, באים, אוספים את הדברים, אומרים, טוב, ניסיתי, מגניב, הבנתי, ראיתי, איזה, לא בשבילי, תודה, שלום. מה החזיק אותך שם? מה, תשתף. הלמה, היה לי למה מאוד מאוד חזק. היה לי למה וויז'ן שאני ידעתי שאני הולך להשיג אותו, ולא לי שום ספק. עכשיו, אני צפתי את עצמי במלא פודקאסטים, מלא מיינדסט, וידעתי שזה לא הולך להיות קל, ידעתי שהולך להיות הרבה קשיים, הרבה מכשולים, ובאתי לזה מוכן, מנטלית באתי לזה מוכן מאוד, ובאתי במקום מאוד מאוד נכון. באת מנטלית מוכן להבנה, ועוד פעם, כי יש הבדל בין הבנה שזה הולך לקחת זמן, לבין לעשות פאקינג עבודה יום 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 9 חודשים. כן, כן, פשוט, שמע, ראיתי אנשים מצליחים, ראיתי אנשים עושים את זה, ראיתי אנשים עושים עסקאות, וזה לא אנשים עכשיו סופר על שאתה יודע, אמרתי, אם הוא עושה את זה, אני אעשה את זה, זה לא משנה, זה בוודאות יקרה, אבל אתה חייב להתמיד. ואם אני אפרוש אחרי 30 שנה, לא הוכחתי כלום לעצמי ולא הוכחתי כלום לאף אחד. אז אני חייב להוכיח את זה ואני יודע שזה יתפוצץ. אז היה לי קודם כל גם למה מאוד חזק, הלמה שלי, בוא ניקח את זה לסוף, למטרה הסופית, כל הזמן החזיקה אותי, אני יושב בבוקר, כותב את המטרות, רואה בדיוק מה אני רוצה, יודע שאני הולך להגיע לשם ולא היה לי שום ספק. אז הביטחון העצמי והמיינדסט שלי היה מאוד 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 חזק. ולזה אנשים באים חצי לזה, כאילו לעסק הזה, ואומרים כאילו למה אני לא מצליח. לא שאתה לא מצליח, אבל כן דברים לוקחים זמן, ואתה צריך להיות בהבנה שלמה שאם אתה תתמיד ואתה תעשה את הפעולות האלה כל יום, בסופו של דבר זה יגיע וזה גם ישתלם לך, וכל 9 חודשים האלה אתה תחסה על כל ההשקעה שהשקעת, וככה קרה. אז באמת, באמת היה לי אמונה מאוד מאוד חזקה גם בעסק הזה, גם במקצוע הזה וגם במה שאני עושה. אז כן, זה האמונה וזה הלמה וזה הוויז'ן והמטרות. אז יונתן, שומעים אותנו עכשיו אנשים, בטוח. שומעים, ישמעו. כן. אנשים שבעשייה ולא הולך להם. חודשים בפנים עושים את כל מה שצריך, או שמאמינים שהם עושים את כל מה שצריך, באמת משקיעים. עוד פעם, יש חשיבות קריטית, אנחנו יודעים, חשיבות קריטית, כי יש לעשות, ואנשים, הרבה מאוד אנשים, אתה יודע, הם עושים, הם עובדים, הם משקיעים, הם עושים את כל מה שצריך, אבל הפעולות שלהם, הן לא מזוקקות, לא מדויקות, לא נכונות, וזה משהו שמעריך להם את הדרך. אבל אנשים שעושים, שמרגישים שהם עושים, ונמצאים היום בנקודות של, שהם, אם זה בשבילהם או לא, מה אתה רוצה להגיד להם? יש לך משהו, יש לך איזה טיפ להגיד להם? משהו שהחזיר אותך למשחק? כן. קודם כל, תמיד לחזור לסוף, זה דבר ראשון, תמיד להיזכר למה אתה עושה את זה. ודבר שני, אם כאילו אתם תקועים, תבקשו עזרה. כאילו אם אתם תקועים, תבקשו איזה, תהיו באיזה סוג של מנטורשיפ, איזה סוג ש... תקחו איזה מנטור או איזה פרוגרם, משהו שיעזור לכם להתקדם, כי אולי אתם אולי שמעתם כמה טיפים ועקפתם אחרי כמה סרטונים ביוטיוב, אבל זה, כאילו אני חושב שיש הרבה דברים שאפשר לשפר, ואנשים פשוט לא מודעים לזה, ואנשים גם מפחדים להשקיע על education, אוקיי? ויש להם את איזה מישהי, איזה משהו שהם חושבים שהם מוציאים את הכסף, וזה לא נכון, הם משקיעים את הכסף. אז אני אחרי 9 חודשים לא לקחתי מנטור, לקחתי מנטור אחרי זה, אבל כן אני חושב שאם היה לי מנטור בתחילת הדרך, זה לא היה לוקח 9 חודשים, זה היה לוקח 3 חודשים. אז כן אני חושב שאתה חייב איזה מישהו שיעזור לך מבחוץ וייתן לך את הפידבק הזה ובאמת יראה את כל העבודה שלך וידריך אותך יותר טוב. כי גם אם אתה חושב שאתה יודע מה אתה עושה, אתה לא באמת יודע מה אתה עושה. ויש הרבה דברים שאתה יכול לשפר בשביל לקצר את התהליכים, ואם אתה תקוע כנראה שאתה עושה משהו שהוא לא נכון. אם זה בהתנהלות שלך, אם זה בסדר העדיפויות שלך לגבי מה שאתה עושה בעסק, כאילו אני ידעתי תמיד לעשות cold calling follow-up, ברגע שיש לי שיחה עם מוכר, אני מוריד אותו על חוזה ואז מוכר את החוזה. אבל גם הרבה אנשים לא יודעים לנהל את הזמן שלהם לנכון, אוקיי? לא יודעים לעשות סדר עדיפויות. כאילו ברגע שיש לך חוזה, תשחרר שנייה את ה-lead generation ותתרכז בלמכור את החוזה הזה בכמה שיותר. אז ואם עכשיו יש לך 100 לידים ב-CRM ואתה לא יודע מה לעשות,
לך שנייה ללידים החמים ותתרכז בהם. יש הרבה דברים, יש הרבה דברים שאני אישית גם למדתי בזמן האחרון, שאני לא עושה נכון, אבל כן מישהו בא מבחוץ ואמר לי, תקשיב, 1, 2, 3, כאילו, אתה חייב לעשות את זה. אז כן, אני חושב שלבקש עזרה זה אחד הדברים שיקצרו את הדרך, וזה מאוד מאוד מומלץ לקחת מנטור, לדעתי, כאילו, זה משהו שמאוד יכול לקצר תהליכים ולעזור. בואו נדבר קצת טכנית, אנשים גם, אתה יודע, מרבים לשמוע קצת מה שנקרא דברים, עסקאות, כסף, מה עובד, מה לא עובד. היום כן. בצורת שיווק שלך, אתה עושה היום קול קולינג, טקסטים, יש לכם עוד שיווק שאתם עושים? לא, קול קולינג וטקסטים. אוקיי. מייצרים כמות מאוד יפה. מה המחזור עסקאות שלכם היום, איפה אתם עומדים? חודשי, חוזים, מה הווליום שלכם? שזה מתחבר לסיפור, זה מתחבר לסיפור שאתה יודע, זה מתחבר לסיפור של החלום, פאקינג 9 חודשים קול קולי, פאסט פורוורד, כמה זמן עבר, וכמה אתם היום באיזה מחזור עסקאות. שיבינו עם מי מדברים. אז בוא נחזור ל-2021, ב-2021 הכנסנו בסביבות $200,000 בשנה הזאת, אנחנו רוצים להגיע, יש לנו יד הרבה הרבה יותר גדול לשנה, תגיד לנו, תלטף אותנו, מה היעד? שאנשים ישמעו, מה היעד? חצי מיליון? היעד לשוק שלי, שוק אחד, אני רוצה להגיע ל-800,000 דולר בעמלות, ויש לי עוד שתי שווקים, אני משתמש שתי שותפים, שהם עושים עסקאות באזורים אחרים, ולהם יש את המטרות שלהם לשוק הזה. אני יכול להגיד לך שכרגע, בוא נגיד אנחנו עכשיו במאי, כן נכנס עסקאות, בוא נגיד שיש לנו בסביבות השתי עסקאות בחודש, העמלות שלנו נעות בסביבות $10,000 עד $15,000, ואני יכול להגיד לך שכרגע אני יכול לייצר הרבה יותר עסקאות, אבל אני בסקיילינג. זאת אומרת, ברגע שיש לך סקייל, הרבה דברים גם תקועים. אוקיי? ברגע שאתה, למשל, אני יכול להגיד לך שלפני חודש הבאתי אקוויזישן, קידמתי קולרית להיות אקוויזישן. ראיתי שזה לא עובד, החזרתי אותה אחורה, וכן היה שם איזה חודשיים שהעסק קצת נתקע, ועוד פעם לקחתי את המושכות לאדם שלי, אני עוד פעם מדבר עם מוכרים, עושה המאות, מוריד על חוזים, ועוד פעם אני אצטרך להעסיק עוד מישהו, אז עוד פעם יהיה לי את התקיעה הזאת, אבל... אתה מכין מכונה לסקייל, עוד פעם, אנשים בטח שומעים ואומרים, בוא נה, אתה יודע, כאילו מה, 6 קולרים זה 2 עסקאות, 3 עסקאות, 4 עסקאות, אבל מה שאתה אומר, הוא בעצם אתה מכין את המכונה שלך לסקייל רחב הרבה יותר, אתה מכין מערכת שתדע להתמודד, שהולכת לדעת להתמודד עם כמות טראפיק הרבה יותר גדולה, עם כמות עסקאות הרבה יותר גדולה, וכמו שאתה אומר, יש לזה מחיר. יש לזה מחיר בהתחלה. זאת אומרת, המחיר הוא בהתחלה שלא לאו דווקא ולבוא ולעשות, אתה יודע, אפשר גם בשתי קולרים, בשלוש קולרים לעשות שתי עסקאות. אתה מכין מכונה שהולכת אחרי זה, אתה יכול להעמיס עליה הרבה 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 יותר. מדהים. נכון. מדהים. כן, אבל הסקיילינג, אני חושב שזה החלק היותר מסובך, היותר קשה, היותר מאתגר, סליחה, לא קשה, מאתגר. ואני חושב באמת שכאילו, להעביר את ה... לעשות עסקה ועוד עסקה ועוד עסקה בעצמך זה יפה מאוד, אבל להפוך את זה בתור עסק, בתור מכונה, זה כבר הרבה יותר, הרבה יותר מאתגר. זה כבר לבל אחר. אתה גם צריך עוד פעם להיכנס למיינדסט של, כן, לא, הדברים לא ילכו כמו שצריך, יכול להיות שאני אפילו ירד ברבניו שלי, אבל זה לטובה מטרה הרבה יותר גדולה. כן, אז פתאום לא היה לי חודש בלי עסקאות, הכל בסדר, כאילו, לא קרה כלום, אני בסקיילינג, זה חלק מהתהליך, צריכים להבין את זה. חשיבה היא אחרת, המיינדסט הוא אחר, חשיבה היא אחרת, המטרות הן אחרות, עוד פעם לזה כאילו שאמרתי, מה היה המטרות של שהתחלת את הדרך, המטרות שהיה לך, עוד פעם, יש את התמונה הגדולה, היא המטרה הגדולה, אבל הדרך נשתנה כל הזמן. מה שאתה רצית לעשות אז, היום אתה במיינדסט אחר, אתה במחשבה אחרת, היום אתה בסקייל, אתה היום חושב, המחשבה היחידה שלך זה, איך אני יכול לעשות את זה שאני לא, אני לא זה שהולך להתערב בזה ולעשות את זה? איך כל העסק הזה הולך לעבוד? זאת חשיבה אחרת לחלוטין, זו התנהלות אחרת לחלוטין. כן. זה לבלים, זה לבל אחר, מדהים. זה לא ספק, זה משהו שונה לגמרי. ברגע שהתחלתי לעשות סקיילינג, זה פשוט עולם אחר, באמת, עולם אחר מזה שאתה עושה הכל בעצמך, זה lead generation, conversion ו-disposition, אתה עושה הכל בעצמך, אבל
עכשיו אתה מבין שאתה צריך להסיק, להביא את האנשים הנכונים בשביל שיצרו לך את הכסף שאתה רוצה בעצם. וזה החלק המאתגר, למצוא את האנשים האלה. אנשים, זה חלק מאתגר, כן. חלק מהאתגר אני חושב בכל עסק, ובמיוחד, במיוחד בעסק שלנו. כן, כי בסופו של דבר, אתה עכשיו רוצה להסיק פוזישן, והוא לא מתפקד, זה פוגע לך בכל הרבנים, זה פוגע לך בכל העסקאות. אז כן, אתה צריך לקחת בחשבון, וכן צריך להקריב פה גם דברים, וכן, המיינדסט הוא חלק בלתי נפרד, כי באמת זה מאוד מאוד שונה מלהפוך את הדבר הזה לעסק, זה באמת מאוד מאוד שונה. וכן, המטרה בעצם זה ליצור את המכונה הזאת שתעבוד לבד. כן, אני אתערב בזה, ברור, אבל הרבה פחות מה... לעבוד על העסק ולא בתוך העסק. לעבוד על העסק, על העסק כל הזמן, ומדהים. תשמע, יש לך דרך מדהימה, אבולוציה מדהימה. אתה בדרך, אחי, אתה במסלול, יש לך את זה. כאילו, אתה רואה את זה קריסטל קליר, אתה מבין את היעדים, אתה מבין את הדרך, אתה על זה. מדהים. מדהים, מדהים, מדהים. אז אתה היום מבחינת הקולרים, אתה אומר יש לך 6 קולרים, יש לך את הטקסטרים, איך אתה יש לך אקוויזישן גם? שמת כבר אקוויזישן? שמתי אקוויזישן, קידמתי קולרית, שהייתה ממש ממש טובה, קידמתי אותה. אני הגעתי למסקנה שזה פחות מתאים. עכשיו החזרתי אותה אחורה, אני לקחתי עוד פעם את כל הלידים, אני זה שסוגר עסקאות כרגע, שמוריד על חוזים. זאת אומרת, הנה, זה עוד משהו שאני יכול להגיד, שגם במידה והצלת סמכות, תמיד תהיה בגישה של הכל יכול להשתנות ואתה עוד פעם יכול לחזור אחורה. ברגע שהיה לי את האקוויזישן, פתאום היה לי יום הרבה יותר, כאילו, הרבה פחות לחוץ, כאילו, הצלחתי להתעסק בדברים שלא היה לי זמן אליהם, אבל פתאום שחזרתי אחורה, הייתי צריך עוד פעם להיות, כאילו, עוד פעם להתחבר לאקוויזישן בפול טיים, ובאמת לעשות את זה, כי אין מה לעשות, אם אתה לא תעשה את זה, אף אחד לא יעשה את זה. אני כנראה היום הולך לפטר את האקוויזישן שלי, אז מי ששומע, גם אני... גם אני הולך לפטר את האקוויזישן, והנה, כמו יונתן, אני גם חוזר לתקופה הקרובה לעשות קלוזינג. כן, זה חלק מהעסק. זה חלק מהעסק, אין מה לעשות. וכמו שאמרת, זה תפקיד סופר קריטי, כי אתה יכול להיות נורא נורא טוב בהכל, אתה יכול לייצר את האחלה לידים, אתה יכול לייצר את הטראפיק, ואנחנו יודעים כמה זה קשה, וכמה השקעה זה לבוא ולייצר לידג'ן בריא וחזק ואימתני, אבל שיש לך זה מישהו שבסופו של דבר לא יודע... מה שאנחנו קוראים לו the million dollar skill, והוא לא לוקח את הלידים האלה וממיר אותם, זה בעיה. זה המחיר, זה המחיר שאתה משלם, שאתה אומר, אני סוגר היום סתם, נגיד, מחזור שלי זה 2 עסקאות בחודש, שאני יודע שמישהו אחר עושה את העבודה, אנחנו יודעים שאם היית עושה את זה בעצמך, זה כנראה 4 עסקאות, אבל המחיר הזה של לא לעשות את זה, אתה מוכן לתת אותו, וזה הסקייל, זה הסקייל, זה העסק. נכון. שתף אותנו קצת בכלים, מה אתה משתמש היום? איזה מערכות ככה? יש מערכות שאתה... כל קולינג, איזה חגן אתם עובדים? רדימוד, ממליץ מאוד, שינה לי את העסק. באמת, יש שם הרבה דברים מאוד מאוד מעניינים שאפשר לעשות עם הרצף של השיחות. תן לנו כמה ככה נגץ, מה יש שם? אתה יכול להציף טארגט לדיילר, והוא משתנה בהתאם. זאת אומרת, אם עכשיו אתה עשית לו טארגט שאני רוצה... כמות מסוימת של קונטקט בשעה, ואני לא מגיע לשם, אז הוא מרחיב לי את הקווים. אוקיי. יש שם הרבה דברים מאוד מאוד חכמים, והייתי בבאג' דיילר, התחלתי במוג'ו, אחרי זה עברתי לבאג' דיילר, ואז אלכס ורומן, הם המליצו לי על רדימוד, וברגע שהתחלנו לעשות, שהתחלנו באמת לפעול עם זה, הכמות לידים שיצרנו מקולד קולינג, התרחפה, כאילו, גדלה בטירוף. אוקיי, CRM, מה אתה עובד? Investor Fuse, לא יודע אם אתם מכירים, אחלה CRM, לא, כאילו התחלתי בפודיו, לא היה לי מספיק ידע וזמן להתעסק עכשיו עם מתכנת שיעשה לי את כל זה, אז פשוט הגעתי לפלטפורמה שהיא מוכנה, מובנית ל-wholesalers, ואחלה של תוכנה, מאוד מאוד נוחה לשימוש, כל האינטגרציות שצריך יש שם, וזה מה שאני משתמש ב-CRM. אוקיי. אוקיי, טקסטים? בצ'ליץ, כן, בצ'ליץ אנחנו משתמשים... כן, אנחנו משתמשים גם לטקסטינג בבצ'ליץ, אנחנו גם מוצאים רשימות בבצ'ליץ, היינו מוצאים בפופסטרים, ועברנו לבצ'ליץ עוד פעם, וכן, טקסטינג ולא צריך רשימות. אוקיי, הספק רשימות היום שאתם עובד איתו בעיקר, אתה אומר זה בצ'ליץ, זה הספק העיקרי של הרשימות.
איזה סוג רשימות היום בשוק של היום, אתה רואה שהם יותר, יש איזה סוג רשימה מסוים, שאתה אומר, בוא נעזר, עובד לי יותר מאחרים, מה עובד לך? טייר לנדלורדס, וייקנט ואוט אוף סטייט, שלוש הרשימות הכי חזקות שלי, גם טאקס דיפולט, להפתעתי, לא השתמשתי לזה בעבר, חשבתי כאילו, ניסיתי לעשות את זה, וזה היה יותר מן תחרותי, אבל עכשיו, לא יודע מה קרה, אבל באמת, התחלנו להוציא משם, וגם שם התחלנו לייצר הרבה הרבה לידים, אז זה הטופ 4 שלי. מדהים, מדהים, מדהים. פודקאסטים, יש ספרים, פודקאסטים, מישהו שאתה ממליץ לעקוב אחריו, אנשים שאתה אומר, בואו נה חבר'ה, תקשיבו לאנשים האלה, זה יעשה לכם טוב. כן, יש מלא האמת, כל תחום וזה שלו. אני יכול להגיד קודם כל על תחום המחירות, ג'ון מרטינז, המוביל בתחום כיום, אני חושב, לדעתי, גם יש לי את הקורס שלו, באמת, גם הפודקאסטים שלו, גם הערוץ יוטיוב שלו. אצלנו ערכנו אותו במנטורשיפ שלנו, בסשנים, כן, מדהים, מדהים. כן, אני מאוד אישית מתחבר לשיטת מחירה שלו, הוא פשוט מציג את הדברים כל כך פשטות, ובאמת גורם לך להבין את ההיגיון שמאחורי כל הטקטיקות שהוא משתמש בהן בקונברשן. אני עקבתי אחרי הרבה השלישייה, כאילו אחרי השלישייה, ברנד דניאלס, ג'מיל דנג'י ופייס מורבי, עקבתי אחריהם הרבה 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 זמן, הקשבתי לכל הפודקאסים שלהם. מבחינת ספרים, אני יכול להגיד שאם זה ספרי מכירות, Never Split the Difference, של קריס ווס, באמת אחד הספרים היותר חזקים שיש, ו-How to Teach a Kid to Ride a Bike in a Seminar, זה גם ספר מכירות מעולה שבאמת יעזור לכם הרבה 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 לעסק, ימיר לכם הרבה הרבה יותר עסקאות, ואני באמת חושב שהתחום, כאילו המיינדסט הוא חלק בלתי נפרד בוודאות, אבל אני באמת חושב שהמכירות זה חלק בלתי נפרד בעסק, ורוב הפוקוס גם צריך להיות שם. אז אני חושב שבאמת להקים את עצמך בספרים של מכירות, פודקאסים של מכירות, וכמה שיותר באמת להתמקצע בזה ולהיות טוב בזה. אוקיי, אוקיי. יונתן, כל מי ששומע אותנו היום, אתה יודע, ויושב על הגדר, יושב על הגדר, אומר, זה בשבילי, זה לא בשבילי, זה עובד, זה לא עובד, התחום, זה השוק עכשיו, השפה, אנגלית, אתה יודע, you name it, יש באמת, יש הרבה יותר דברים שימנעו ממך לעשות משהו מאשר לעשות משהו, כל החבר'ה שומעים אותנו, יש לך, צריך להעביר איזה מסר, כולם כאילו לעשות את זה, לא לעשות את זה, הם יכולים לעשות את זה. כן, אז יצא לרגוש הרבה אנשים כאלה שמתמאמים ולא יודעים באמת מה קורה. אני באמת חושב שזה קודם כל עניין של החלטה. צריך להחליט מה אתה רוצה ולהיות מאוד מאוד ספציפי, לקבוע מטרה סופית ולהבין איך אתה מגיע אליה, וברגע שיש לך את ההחלטה הזאת ואת ההבנה שאני עכשיו עושה קוד קולינג, לא בגלל איזה סתם סיבה, אני עושה קוד קולינג כי אני מגיע לזה ואז לזה, ואז זה שמש אותי למטרה הסופית, אני באמת חושב שההחלטה ולהאמין בתהליך זה אחד הדברים היותר חשובים, אז כן, צריך לקחת החלטה ולהיות מאוד מאוד, כאילו, אין תוכנית ב', אין אולי זה יצליח, אם אתה אולי, אל תיכנס לעסק לזה, זה סתם יעשה לך חיים קשים וסתם מדכא אותך, אתה חייב לבוא לזה ב-100%, כאילו, באמת להאמין בזה ממש ולהבין שזה עובד. ברגע שיש לך החלטה ואת האמונה הזאת, אני חושב שזה הכל. אוקיי, אוקיי, אוקיי. יונתן היקר, אני רוצה להודות לך שוב, עוד פעם, על הפתיחות, על הרצון לבוא ולשתף ולהראות ולשתף את הסיפור שלך ולשתף את המשאבים שאתה משתמש ולהגיד מה עובד ולא עובד, זה ממש ממש לא מובן מאליו. אני בטוח שהרבה מאוד אנשים שרואים אותנו פה, תשמע, זה סיפור, זה השראה, באת ממקום מסוים, מקום של החלטה, באת בלי רקע. בלי רקע, לא היה לך איזה head start שונה מאחרים, או איזה משהו, באת עם איזה שפן מהכובע, באת בלי רקע בנדלן, בלי רקע ב-all-selling, בלי רקע במחירות, אוקיי, אבל לא ב-all-selling, נכנסת לזה, ומדהים אחי, מדהים, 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 מדהים לראות את הדרך שלך, אתה יודע, לפני שנתיים, איפה התחלת, מה אתה היום, ולאיפה אתה הולך, עוד פעם אחי, זה מדהים לראות, ותסכל, כמו שאתה אומר, אני לא יכול לחכות לראות איפה אנחנו שנערך אותך בפודקאסט עוד שנה.
גם אני, באמת. תודה רבה על האירוח, באמת תודה רבה על ההזדמנות לשתף. אני אפילו לא שיתפתי כלום, אבל זה אחלה הזדמנות באמת לשתף ולהראות לעוד אנשים שזה אפשרי. ובאמת אני מעודד לאנשים לקחת החלטות ולצאת ובאמת לעשות את הפעולות האלה. אז תודה רבה לך, יואב, באמת תודה רבה. מדהים, מדהים, מדהים. וחברים, עוד פעם, מי שעדיין לא בקבוצה שלנו, Virtual Wholesaling Israel בפייסבוק, להיכנס פנימה, תוכלו לפגוש את יונתן ואנשים כמו יונתן, שחקנים פעילים, שבכיף ובאהבה נותנים מעצמם ומהידע שלהם ומשתפים אותה, את כולנו במה שעובד. אם מעניין אתכם לקחת עוד פעם משהו מוסדר, יש לנו את התוכנית ליווי שלנו, ששם באמת אנחנו עובדים ביחד צעד צעד לקבל הקמה של עסק, מערך הולסלינג שלם, כמו שיונתן מדבר, ליצור עסק לכל דבר ועניין. אם זה משהו שמעניין אתכם, דברו איתי בפרטי, דברו עם חיים, תיצרו איתנו קשר, נעלה לשיחה, בכיף ובאהבה. יונתן, אוהבים אותך, נמשיך לתת בראש, ואנחנו נדבר בקרוב. תודה רבה, אלוף, אנחנו נדבר בקרוב בוודאות, ובהצלחה לכולם. ביי, ביי.